היא פה מנסה בטלוויזיה להסביר שעם ישראל בעד הרפורמה. בואי נלך כולנו לדרום תל אביב כי משם בעד. בואי נשאל אם הם מבינים על מה מדובר. חד משמעית, אם בגץ לא היה פוסל את החוקים, אמא שלי הייתה בחיים. אני לא... וכולם עם אבנים, תסתכלו. עכשיו עוד איך אני אצלו. במדינת ישראל חיים כיום עשרות אלפי נתינים זרים. רובם המוחלט מרוכזים בדרום תל אביב. בשני העשורים האחרונים ניסו ממשלות ישראל לעצור את סחף המסתננים. אנחנו חוקקנו את החוק למניעת הסתננות, ובא בית המשפט העליון ופסל את הכלי. אך בכל פעם היו מי שדאגו להשאירם. שופטי בגץ. אני מאוד הייתי גאה שלושת פסקי הדין. על הפליטים. אני חושב שכל אדם שיצא מארץ מצרים צריך לזכור שהוא היה עבד במצרים. וכולנו יצאנו ממצרים. הוא היה מוכן שיגורו לידו המסתננים? היית רוצה שאהרון ברק היה בא לפה ורואה? שיבוא, יראה. אני עושה איתו סיור. מוכנה לעשות איתו סיור, אני. זה הפקר. אין מילה אחרת. שנת 2010 סימנה יציאה של תופעת המסתננים. כ-14,000 איש חדרו לישראל מגבול מצרים. אני גם כן בהתחלה האמנתי, חשבתי שהם באמת פליטים, אבל תוך כדי אני הבנתי שזה בלוף. גלילי, הנה כאן דקות לפני שיצא מהמרכול, בדרכה לביתה נמצא בקרבת מקום, עברה ליד יעקוב. באותה שנה גם נרצחה אסתר גלילי, זכרה לברכה. די מסתנן מסודן. תקף אותה באגרופים ממש חזקים. גלילי בת 68 לא הצליחה להתגונן. היא צעדה עוד כמה צעדים והתמוטטה. לא ידעתי איפה היא. אז קשרתי למשטרה לשאול אם היה איזה משהו. המשטרה הגיעה יחד עם כוחות ההצלה, אך את גלילי כבר לא היה ניתן להציל. קורין גלילי, ביתה של אסתר, נולדה וגדלה בדרום תל אביב, בדירה מרוחקת דקות ספורות מזירת הרצח. אמא הייתה גרה בדמי מפתח. אנשים פשוטים וטובים. האידיליה בבניין ובשכונה הסתיימה מיד עם תחילת גל ההסתננות, בשנת 2007. חוץ ממנה בבניין, כן, כולם עזבו, לא היה נשאר שום ישראלי שם בבניין. אתה לא מבין? אם אולי עברת מישראל, אתה לא נמצא במדינת ישראל בכלל. והם הגיעו בהתחלה בעיקר גברים, מסות של גברים, בלי להגזים. 10 גברים בכל בית, שיקורים, עושים צרכים בחדר מדרגות, צרכים בחצר, סמים, זורקים את הזבל דרך החלונות, ואחר כך העירייה הייתה באה. ונותנת לאמא שלי את הכנס. אמא שלי הייתה היחידה שמנקה שם, והיא הייתה מקבלת את הכנס. זה היה פשוט נורא, נורא. גיהנום. אסתר רצתה לעזוב את הבית היחיד שהכירה, אך לא היה מי שיושיע אותה. מי היה מסכים לגור במקום כזה? מי שהיה בא, פשוט היה מזדעזע. ממשלת אולמרט ניסתה להילחם בנחשול המסתננים, אך ארגוני השמאל הקיצוני עתרו לבגץ, בדרישה להשאירם. הארגונים היו שמים קרש בגלגלים, לדאוג לזכות של גנבי גבול ולרמוס את הזכויות של האנשים שחיים בשכונה 30-40 שנה. העתירה עשתה את שלה. במקום להרתיע את המסתננים, ארגוני השמאל ובית המשפט הרתיעו את המדינה. שירים הידיים וביטלה החלטותיה למיגור התופעה, גם ללא כפייה, מצד בגץ. פשוט אפשרו להם לחגוג את ההפקרות. באים למקום שהכל מותר, אז הם מרשים לעצמם. הכל מותר כי בית המשפט מאפשר. בדיוק. באופן חריג החליט בית המשפט בראשות הנשיאה בייניש לפרסם את פסק הדין גם בשפה האנגלית. רוצים לבוא לכל מיני כנסים בינלאומיים ולהגיד, תראו איזה הומנים אנחנו. אנחנו מחבקים את מבקשי המקלט. נאורים על חשבוננו, כן. נאורים על חשבון החלשים בחברה. כן. שיקחו אותם אליהם הביתה, אז נראה אותם נאורים. נהנה מן ההפקר היה יעקוב אלפדל.
המסתנן הסודני שהיכה למוות את אסתר גלילי. ביזיון של עונש. זה עונש לקבל 7-8 שנים על רצח. במקום שהוא יהיה אסיר תודה, אם הוא טוען שהוא פליט, אז הוא אמור להיות אסיר תודה. אתה בא למדינה שלא שייכת לך, אתה טוען שאתה פליט, שבאת להציל את החיים שלך ואתה רוצח בן אדם? ועדת השחרורים קבעה כי המסתנן הסודני נותר תוקפני ומסוכן לציבור, אך השופט רג'ה מרזור קבע כי אין זה סביר ומידתי להשאירו במתקן מעצר, הוא שחרר אותו לחופשי. בית המשפט התאכזר אליי בצורה נוראית. איפה כל האנושיות וההתחשבות יפי הנפש? זכויות האדם דאגו לו, אבל לי אף אחד לא דאג. בית המשפט לא למד את הלקח, ובשנים שלאחר הרצח, ביטל בג"ץ שורת חוקים לעצירת והוצאת המסתננים. בג"ץ מבטל חקיקה של הכנסת בעניין מבקשי המקלט מאפריקה. מבחינתנו, הבג"ץ היום הרג אותנו. יש בג"ץ. כאילו, באמת, תודה רבה להם. כמו סומק, למה מסלם? בינתיים, אלימות המסתננים גואה, ונשים מבוגרות ממשיכות לשלם את המחיר. רציתי לאנוס אותי, אני דחיתי אותו. הנה, איך הוא נשאר אותי? איך הוא נשאר אותי? אנחנו החלשים, לא הם. נווה שאמן, אין ילד אחד ישראלי, אין פה, אין. טוב להם פה. מה רע להם פה? למה הוא אין? למה זה גנום? מהם בשנות ה-80 לחייה התאלמנה לאחרונה מבעלה ומתגוררת בנווה שאנן בגפה. נולדתי בתל אביב ובאזור הזה אני גרה 57 שנה. פה נולדו לילדים שלי גם כן, ארבעתם. ילדיה של מהם מפצירים בה שתעזוב את דרום תל אביב. הילדים שלי שלא רוצים ולא מסכים שאני אצטלם בטלוויזיה. הם דואגים לי, הם לבד כאן. מתוך 9 דיירים אני ישראלית יחידה פה. והנכדים לא מגיעים לבקר את סבתם. יש לי נכדים, הם לא רוצים לבוא. הם לא רוצים לבוא. פשוט זוועת, אף אחד לא יגיע. מה יש להם לעשות פה? מה, אתה יודע, בשבת פה אתה לא יכול לעבור בחום. אל תסלמי אותי, אני אשבור לך טלפון שלך, בעולאים. זה מדינה שלנו. אני אשבור לך טלפון, באמת. הם כבשו את הארץ בלי טיפת דם. הם מרגישים את עצמם שהם אדוני הארץ כבר, שזה הארץ שלהם. יש להם פה חמה בכניסה. הם באים כל שבת, הם עושים פה מסיבות. ולנו זה מפריע. לי זה מפריע, כי אני לא יכולה לא לישון. כפה הם נכנסים לך במדרגות ושב שם נרקומן. לא אכפת לו ממני, יכול להרים יד גם כן, כן? כמה פעמים ראיתי ששברו פה בקבוקים. משטרה במקרה הטוב אדישה. בשבוע שעבר הלכתי למשטרה, ואני אומרת להם, תראה, זה הפרעה בשבת. איפה הסטטוס קוו של שבת פה? לא קיים פה בדרום תל אביב? אז למה לי מותר להם? במקרה הרע, מתנכלת דווקא לישראלים. המשטרה בעדיין! המשטרה בעדיין! אתה בסוף תעצור אותי על מה? לא, לא שמעתי מה הפרעת הסדר הציבורי. הכל מותר להם, לנו אסור. מה שלנו אסור להם מותר. רק חסר שצריך עוד יום אחד את ישראלי גם כן פה. את הזכרת ובצדק את אותה קשישה שאני ביקרתי בדרום תל אביב, שנכון, שלא יכולה לתלות כביסה ולא יכולה לצאת מהבית. איפה ההגנה? אני שואל אותך, איפה ההגנה על זכויות המיעוט? יריב לוין שמע את כל המצוקה שלנו. אני לא חושבת שדיקטטור, בן אדם שהוא דיקטטור, יבוא וישמע את האנשים הפשוטים. הוא הגיע, לא בית המשפט. לא בגץ, בגץ לא הגיע לבית של ושמע אותה ושמע אותנו. קורין מקווה שבזכות הרפורמה מם לא תצטרך לחשוש מגורל דומה לזה של אמא. מה זה צדק? הרבה פעמים שאלתי את עצמי מה זה צדק. הרי צדק צריך להיות כפוף לחוקים מסוימים. אם אתם פוסלים חוק, אתם בעצם עושים מה שאתם רוצים. מרים נאור או אסתר חיות או בייניש או ברק, הם לא היו נותנות לאמא שלהם לחיות כמו שאמא שלך היה עד שהיא נרצחה. ברור שלא. ברור שלא. אף אחד לא דאג לאמא שלי.